כמדי שנה אנחנו עושים פה, מכנסים את כל הפורום ואת כל הגורמים הנוגעים להיערכות והכנת העיר לחורף. ההיערכות הזאת היא מחולקת לשתיים, אחת זה כל מועד ותקופת ההיערכות, על כל הפעולות המקדימות שפה כל גורם וגורם נדרש לעשות, שזה יתבצע עד תחילת אוקטובר, והחלק השני הוא שלב המוכנות מתחילת אוקטובר, שתכף נראה את זה על הגנטים. אנחנו עדים השנה, ובדבר יש תחזיות שהחורף קצת יקדים את מועדו, ולכן לעשות לא מעט פעולות כבר עכשיו בעיצומם של הימים החמים האלה. הדיון מכנס את כולנו, אנחנו על פי אותו נועל ופקודת ההיערכות, היא הותקנה השנה, יש לה לא מעט עדכונים, כל אחד נדרש לקחת ולהוריד את הספח שלו, את המטלות שלו, ולעבור עליהם ולראות שהן מתבצעות בשטח.